טוב, חזיית X תחרה. ולמה X תחרה? תראו. יש X בגב הורס של תחרה. אפשר ללכת את זה גם ככה וגם בצורה ישרה מאחורה. והפרונט שלה מאוד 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 נעים. אין פה ברזלים. אנחנו לא מתעסקים בכלל עם חזיות עם ברזלים. יש פה תמיכה מעולה לחזה. אוקיי? וכמובן קליפס נעים שיורד ומיתר משמעותי. שמחזיק את החזה כמו שצריך ולא איזה משהו צ'וקומוקו. מאוד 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 יפה. מאוד יפה. הלוואי שהיו כאלה כשאני ילדתי לפני 5 שנים. ולגמרי אני חושבת לחמוד אותה ופשוט ליהנות ממנה. אין בה ריפוד, אבל בהחלט יש בה שתי שכבות כאלה שעשויות גם לטשטש פטמה מזדקרת. בקיצור, תחרה בהצלבה מהממת מברזיל.